כל חברים, אני היום בסרטון, משחק בלבד בבית, לא לבד בבית, 1:30-2 בבית. יאללה, בואו נתחיל. עכשיו 0 ו-1. מתחילים. תודה לאל, מה החליט השרעפת? אוקיי. חם פה, אפשר מזגן? מה איך? לא, עולם קר ואכזר. רק מים נכנסים לגוף הכתום היפה הזה. מים. מים. שימו לב. עוד מים. אני חייב לשירותים, דחוף. זה דברים של התחלה. אני חושב שנמשך את הסרטון. תוציאו את הכביסה הצבעונית. שם בטעות. יאללה. רק לא תרגמים. יש. תעתוק. יש פה כל מיני כוחות מגניבים. עם ימין קופים, עם שמאל פטישים. אוי, זה נקרבו. אני פטיש על גלגלים. ניצחתי. יש. מה זה? יהלומים. מה זה? זה ספונסר. מה? בוא נמשיך. שלב אחד. מתחילים. תמיד מישהו פה מפחד מהחושך. אוקיי, עגבנייה חציל. כזה יבוא חלב וטחינה. מקווה שאתם נו, זוכרים. טחינה כולה, זאת עכשיו בדיוק הסתכלתי עליה. טחינה כולה. כן, בדיוק זה. כן, אני גאון, אני יודע. חשי. בואו נאכל קצת אבק. אוקיי, בואו נאכל את זה. אני הולך שתאכל את זה מדי אבק. המטבח נקי מאבק. כן, אני כן. בלי זכוכיות. זה עושה לי צרבת. אין כמו שמחת השאיבה. כן, כמו שמחת הסביבה, וזה לא כיף לשאוף את הנשב. אוקיי. הכל זה חבל. אוי, זה קשה. בום! נקפצו לי. אבל בסרטון אני מטורף פתאום. לא נתך. חייב לעבור בין העמודים. אני עף על זה. אוקיי, שחק. תחנה הבאה, עיון בחושים. אוף, זה כזה קרוע. צריך לתפוס רק את רק את הטוסט. זה טוסט. יש עוד אחד? זהו. טוסט טוב, הכל טוב. הכל טוב בחיים עם הטוסט. מסתדר. יאללה חברים, אני גם קופצת אם צריך. שימו לי. לא! סוף סוף יש לי זמן להתאמן על הנבל. הייתי ככה. חם פה, אפשר מזגן. איך אבל נו. עולם קר ואכזר. מה זה אומר? אבל ניצחתי. קצת קשה אז נפסלים? אוי, עוד הפעם, בגלל שהפסדתי. תמיד מישהו פה מפחד מהחושך. גזע ופרוד בלי שן, כזה מחירי חלב ועגבניה. נו, מה חסר? סבבות, זה ראיתי. סבבות. כן, בדיוק זה. מילקי, איזה ספונסר. רק מים נכנסים לגוף הכתום היפה הזה. אתה אדום, נראה לי. אוי מולי. מים. מים. איך נפלת. בואו נשם. אני חייב לשירותים, דחוף. עם ימין
פשוט מספין. אבל החלקתי על הקקה, אוף. בלי זכוכיות, זה עושה לי צרבת. יש, אני שואב, אתה שואב את הסרגובת, לא חבל? תוציאו את הכניסה הצבעונית, משם בטעות. אוף, כל הקבוצות המוציאים. בום! תענוג. אני תענוג. תענוג גדלת משחק. הלאה. יאללה חבר'ה, ללכת ולקפוץ. ללכת ולקפוץ, מי נצח? לא תמותי. אוי. ציפיתי לי יותר. טוב. אני חושבת אני לא טוב. הכל זה חבל חבלים. בום! עכבישים, תקפצו לי. אוי. צריך לתפוס רק את זה. טרוף, אבל זה טוס. טוס טוב, הכל זה טוב. טוס. יש לי לב עוד אחד. אני מטובו. יש, גם עשיתי זה רגע. טוב, סיימנו? אז יאללה ביי.